ברוכים הבאים, אם עליך אני מתרגש. טוב חברים יקרים, אני הולך לחזור ליוטיוב ובענק ולסרטונים רגילים, כן אני יודע, אני יודע. בקרוב מאוד אתם הולכים לראות אותי בכל יוטיוב, גם בשורט, גם ברגיל, ואני ביחד איתכם הולך לעשות פאן. אנחנו באנו לעשות כיף, והיום איך לא נתחיל בסרטון מטורף. שימו לב, שלושה סיפורים הכי מפחידים והכי הזויים שתשמעו שקשורים לבית ספר. כן, כן, אני יודע שאתם אוהבים בית ספר. אז התחלתי עם בית ספר. אתם מוכנים לזה? נראה לי כדאי שתשבו. נתחיל בסיפור קצת מוזר. מורה התחתנה עם התלמיד שלה? תכירו את מרי. מרי הייתה מורה בחטיבת הביניים. המערכת יחסים בין מרי לתלמיד שלה התחילה בטיול שנתי. יום אחד מרי והכיתה שלה יצאו לטיול לימודי. במהלך הטיול הלימודי בלילה, שוטרים תפסו את מרי והתלמיד שלה. מרי הכחישה כל קשר, והאמא של התלמיד האמינה למרי שלא קרה שם כלום. שימו לב, מרי באותה תקופה הייתה בת 34 והתלמיד שלה היה בן 13, בגיל של בן דוד שלי הקטן. שימו לב, חשוב לציין, מרי הייתה נשואה באותה תקופה והיו לה 4 ילדים. הקשר בין מרי והתלמיד שלה המשיך בסתר עד אותו יום. באותו יום, בעלה של מרי מצא מכתבי אהבה של התלמיד למרי. בעלה של מרי התלונן למשטרה. שימו לב, בסיום התהליך הוחלט שמרי תיכנס לכלא, אבל היא לא סתם נכנסת לכלא. היא נכנסת לכלא שהיא בהיריון מהתלמיד. לאחר מספר שנים שמרי הייתה בכלא, הוצא לה צו שאוסר עליה להיפגש עם התלמיד. למרות הצו הזה, התלמיד ומרי המשיכו להיפגש. שוטרים תפסו אותם, ומרי נכנסה בפעם השנייה לבית הכלא. אבל שימו לב, מרי לא בחורה רגילה. מרי נכנסה לבית הכלא בפעם השנייה כשהיא בהיריון השני. לאחר שמרי יצאה מהכלא בפעם השנייה, התלמיד כבר היה בגיר והקשר ביניהם היה חוקי. השניים הגישו בקשה לבית המשפט שתאפשר להם להיות ביחד, ולאחר מספר חודשים בית המשפט אישר זאת והשניים התחתנו והיו להם שתי ילדות. כמה זה מוזר מאחד עד עשר. פתאום אתם קולטים מישהו מהכיתה שלכם יוצא עם המורה שלו והם מתחתנים ומביאים ילדים ביחד. אז היה. במספר 2. צריך להיות קרוז בסופר. במספר 2. וואי, זה היה גרוע, נכון? אז שימו לב חברים, זה סיפור שהוא קצת יותר מפחיד. לא להיבהל, כנראה שזה לא יקרה לכם, אבל אתם חייבים לשמוע את זה. זה היה יום שגרתי בבית ספר בארצות הברית. פתאום הודעה מוזרה מהכריזה. המנהלת קורזת לכל התלמידים לנעול את הכיתות ולהתחבא מתחת לשולחנות. בלגן. כל התלמידים נבלו, זה החטיבת ביניים, ילדים יחסית קטנים, לא הבינו מה קורה. ועם הזמן התלמידים פתחו את הטלפונים והבינו שיש חשד שרוצח שביצע רצח ברחוב הצמוד לבית ספר, מתחבא כרגע בבית ספר. ועכשיו תכירו את אנה, התלמידה הגיבורה שלנו, או שאולי לא גיבורה, יותר טיפשה. שימו לב חברים, כשהתלמידים גילו שיש רוצח בבית ספר, הם התחילו להיבהל. אבל הייתה ילדה אחת בכיתה של אנה שהתחילה לרעוד ולבכות. ואנה החליטה שהיא יוצאת מהכיתה ומחפשת סמיכה המחסן של בית ספר על מנת להרגיע את הילדה מהכיתה שלה. מישהו פה מבין מה עובר לאנה בראש? אני בחיים לא הייתי עושה את זה, הייתי נשאר בכיתה, מתחבא מאחורי זה בשולחן, לא עוזר לאף אחד, עם כל הכבוד. אנה יצאה מהכיתה עם כל זה שיש את הפחד הזה שאולי הרוצח בבית ספר. אנה הלכה למחסן ופתאום היא רואה נעליים של גבר, בגדים על הרצפה, כאילו מישהו ניסה להיפטר מהבגדים שלו. אנה לא התייחסה לזה, היא באה במטרה אחת, להביא לילדה סמיכה. פתאום היא שומעת רעש בחדר, היא מרימה את הסמיכה וקולטת פרצוף. באותו רגע אנה רצה במהירות, טסה את המסדרון וחזרה לכיתה. אנה הביאה לאותה ילדה את הסמיכה ולחשה למורה באוזן שהרוצח נמצא בבית ספר. המורה נלחצה והחלה להתקשר למנהלת. כל התלמידים היו בלחץ, אבל שימו לב, זה נגמר בסוף טוב. המשטרה נכנסה לבית ספר ותפסו את הרוצח ללא נפגעים. אני יודע שזה נשמע לא עד כדי כך מפחיד, אבל תחשבו שנייה אם חס וחלילה זה היה קורה לנו. אבל זה לא יקרה לכם, אל תדאגו, בעזרת השם הכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר. חברים יקרים, אני שנייה עוצר את הסרטון. אתם יודעים ככה שאני מתחיל בקטע של סרטונים ארוכים, גם עמוד חדש, אני חייב את העזרה שלכם ואני אשמח לעזרה שלכם. אשמח שתשימו גם בפעמון, גם בלייק וגם בעוקב. אוהב אתכם. ונעבור לסיפור השלישי. הסיפור הזה הוא גם קצת מפחיד, ואולי גם באיזשהו מקום חינוכי. שימו לב, יום אחד מורה של כיתה מדעית החליט שהוא לוקח אותם ליער. ביער הזה היו נופים מאוד מאוד מיוחדים לדעתו של המורה, והוא החליט שהוא רוצה לקחת את הכיתה שלו לשם. טוב, בסדר, התלמידים שמעו טיול, מי לא רוצה ללכת לטיול? הלכו לטיול. כעבור שבוע, כל הכיתה הלכו לאיזה יער כזה, מאוד מאוד מבודד, מאוד מאוד מיוחד. ביום זה נראה נדיר, אבל בלילה, פחד אלוהים. טוב, שתי תלמידות רצו ללכת להתפנות, ביקשו מהמורה אם הם יכולות ללכת להתפנות בצד של היער. הלכו שתי התלמידות להתפנות, הכל היה סבבה, הכל זה, חוזרות למקום שהכיתה הייתה בו, והכיתה לא נמצאת. צועקים למורה, צועקים לתלמידים, אף אחד לא עונה. הכיתה פשוט נעלמה. באות להתקשר להורים, אין קליטה. פתאום, הם שומעות קול מהשיחים. צריכות עזרה? בואו, אני יכול לעזור לכם. בא אליהם איזה איש שלבוש בצורה מוזרה, נראה כאילו הוא נולד ביער, ואומר להם, בואו, אני אעזור לכם, אנחנו נמצא את הכיתה. הולכות עם אותו בחור, ופתאום הן קולטות שהוא מוביל אותם במסלול שבכלל לא קרוב למסלול של הכיתה. הן מתקרבות, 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 ופתאום הן קולטות שהוא לוקח אותן לבית. בואו תאכלו משהו, בואו תשתו משהו, הכל בסדר. נכנסות לבית של אותו
גבר, ואותו גבר נועל את הדלת. ישר הבנות הבינו שקורה פה משהו. עם הזמן אותו גבר התחיל להראות להם את הבנות שלו, את אשתו, והתחיל לספר להן עם חיוך מוזר כמה הוא מתגעגע אליהן. אתן דומות להן, אתן יודעות, אתן מזכירות לי את הבנות שלי. שתי הבנות החלו ללחץ, וחיפצו דרך לברוח. אבל אותו בחור היה בחור חזק, והן ידעו שלא משנה מה הם יעשו, הם כנראה לא יצליחו לברוח משם בחיים. אחרי חצי שעה שהן מושכות איתו את הזמן, מפתחות איתו שיחה, דפיקות בדלת. אחד התלמידים שהיה מאוד מאוד פיקח, עקב אחרי העקבות של הבנות, ובמזל, הצליח לחלץ אותן מהבית של הבן אדם המוזר, והן נשארו בחיים. לאחר חקירה מעמיקה, גילו שאותו בן אדם מוזר היה הרוצח של בני משפחתו. אמנם סיפור הזוי ומפחיד, אבל לפחות עם סוף טוב, הבנות נשארו בחיים. וזהו חברים יקרים, אני יודע שאתם אוהבים בית ספר, אני יודע שאתם אוהבים סיפורים, ובמיוחד סיפורים מפחידים. אז זה הסרטון הראשון שלי, תשלחו את זה לחבר שחייב לראות את הסרטון הזה, ואל תשכחו לשים בעוקב, בפעמון ובלייק. וזהו חברים, תהיו מוכנים לעוד הרבה דברים, הרבה ולוגים, אוהב אתכם.